Продолжаем алахот. Хет филохон дам ба модину ктимки ага одам агар. Сарат сакулики луках ничо бод на боше. Да. Чу е, ага хозу ти луках на хозе веш, ту хозе кавон агар наметони. Ктимки агар хозе, ту хозе дури машин шти, я дури алахот шти, я дури самолет, дури трен ба, тифлин, чо кунам ма? На дузане не. Роми хорошо, може держат, мали цикарам ба. Лекин, בוודאי, בוודאי, שכדה הווחתי נמוס חונדם בו, אדם בו יד, מות שאופתי מו, דו דו שש בו, ליבו איך בו שבו. אנא מכם. אנא מכם מבוד נמוס חונדם. אגב סידור לדעשת בו שגר, ילדו לגבי פוטור. פרימטי, אגב סידור לבו שגר, בו עד, אנא מכם חוני בו עד דו דעש מנו בו יד, אין כתיר, חווה רק תיקון, תו שיקון, תו שיקותי, תו שיקותי למשל. אבא, תשיקותי. למה אתם מכירים? אסור להחזור את התינוק בידו. מה כניסו עומדים בת שם כתב חוזר? מה יכול להיות בת שם מגלם? תפילו אחרון סודים. אסור. שוב, תחוזר עם יו. ראינו. תחוזר עם יו, כי אינו מתאים לך גרעינו, יש מי איתי. ומכל מקום מנהג טוב להביא קטנים לבית הכנסת להתפלל. טוב, מנהג טוב עצמו, כי את החלשות בת שם מוכר לסעוד ביורים, גורטים. לכי בשרתי, האם בת שש, טוב, נע דמם במשל כונן, נע בדיגור במשל כונן. ונועים מגון דיגור בשל משל, כתוב בת שש אור לחוזיר. דמם מגר וכניסו בהמו חוזיר למשל כונן, שהוא גונו כזה. תראה מנהיגי, ואם עבר ויביא את תינוק לבית הכנסת, יש לו להשגיח עליו שלא יפריע לפעלים. אגב, בת שש אור לאגר, נחס כדי, נחס כדי, לכן. ולחזר בושקי בו יד, בוא לבת שבה, טוב נימן נתקי, המו נדבה. דגועה, בעיקרון נכונה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן. מותר לאחוז בידו סידור תפילה או מחזור, הואיל ואחוז אין סידור שאופתי מו. ימי פרווה, תפילה חונדם בה, ימי ודו עמידה, שווה בה. כתוב סידור כתיב, שווקים מעגן נבוא סידור, שכם בכל מה. והדבר דומה לנוטל מידו לולב, שכמו עשה גדולים סקובל, לא מגרים מכונים בו, ברחוב מגר פריינה. תוקעים למשה אגב, מה נבטר ברחוב טמבה? תור שאתה כל זה. סינגורם, את הדלמניה נוז'נה, ניפס רסנה. את השתיים צאתי מימי שפורה ואתה גדיל. נו אגר חוזיר, תי מודישסה, היהודי, דעסת בו אז, סגדה בושה, אני אחי בו בושה. למה הייתי אחי בו בושה? מה שהם מצאו לאחרונה שיש את כל נוסח התפילה בתוך מחשב כיס קטן? מעיקר הדין מותר להתפלל תפילה 18 מתוך מחשב כזה, והם חוששים שלא יכול לכוון בגלל שחושש על המחשב שיפול בידו. אם לא זה חוזה המון דורים טלפון דורים. דורים טלפון בפשוט הנס, שחרית, מנחו, הלכות, איך יכול לעשות, גם הרוע עשה חוזה. Сегодня уже мы видим, что люди, хозе объект сидур, они молятся, которые телефон коты. Как это так? То равно веки бат в руках и чина больше. Хозе телефон чихем еще. Я читаю по нему. О, правильно, я к мать, дюйма си. Возьму хозе, может, хозе Михалте. Ты не боишься? Мешкана. То равно веки хозе, возможно, хозе ту или карусники, Михалте, Мешкана, ту меши хозе, бекамоло. הרוב מכיר נמגון אוי, יותר רבה נדורי, כי אדנו פרבלמה דורי, אדנה פרבלמה תמייז. ככה פרבלמה? בנה חוז דורני, שמע, בכל זאת תכון זיתו חוזים, ברוך אתה, השם רופא, חולה, איפתא, ג'ינגרר הטלפון מהחוזים. חוי נא חוי בו, תו חוזים פריקולצ'אצה, תו חוזים ברונדי, תו חוזים סמסר, הכמונה ברונדי תו חוזים. Понимаете? Он поэтому говорит. Вейн хашушим, окей. Шаад кан ло асуру атвалил, накашеш кару бейда бейдо, эй ло абу фан ши хафед мефрия ло бекавана, авали митвалил бутух, бутух уто хафед, абшу якар мехошеш ло бекавана, бекот маком эйн зашоне, митвалил бутух сидур, ой якар,
כיוון שעוסק בתפילה בתוך החפץ, שופטי מוקי חוזי, צ'ק סדור מונקי חונדם, בטלפון מונקין לקי חוזי פרבלם, פטרה צ'ק פטמה, כזו ניפיש את זה. כדי יא גאורי, כתובו שיא זנאי, כדי יא צ'טאי גמורו, בין החוז טלפונים ביה, חוי נחוי נוסע סטרליצה. אגני עוד צ'ינקי צ'ינקי רמי גרי חוזי, כתובו זה בקורו כדה חוזי, תיבוא לי חוזי, אין לעש בה. חי מתורה חוזי, תורה מושתי מוש, שנו פייטי פצ'טאי זר לו יבוא. אבל לעש מוני, בקיי טוב שמוני, נומר שבני, קים דגי, דוב זו שו, שוטי. פייטו בוודאי, בוודאי, דאז'ה מוז'ה חונדן כתורי, טלפון כתי, את הבזמוז'ה מנה חוזה הקורא ברור, בתרתר, מה טלפון הבנה בתרתר, כתורי סודור חונמה, פלימאיתי. פייטו, אגר חוזי, נס דאגר תוי ראותי, מן חור. יא ערב דה נס דאג טלפון מכונים, אה, לכמנה בר חזר בו שמקים, בסלי, כוונו בה. Я это я знал, но такого до чего что-то опасно, хозяй, я понимаю, что такое опасность. Им нафал сефер. Лаарит вадавар матридо лахвен тфилето. Рашай лаакор мекамо аба им са тфила шмуна исреев лаакбия сефер ме арит. Ма хозяй ли ашкон сроди ма хозяй. Тора, им трабес, сидур, ячи, рапералтит. من اوجه کوانام نق نیست که این نامی بلالام در کتاب است این سی کادوش نام داره کتاب من خواهد نمیتونم من کوانا کنم من تو رو میگه اگر نمیتونی کوانا کنم به این یه پراب پریتی زیادی و پستاید نمیست پتون سنو پایدی نمیست ملیت سر اگر کوانا کنم نمیتونی پیمیتی رشای لکل مکمو اف با این چه تفیله داشت میانی לעשבט ומתוני להבטק תוגרי וכן אם יראה תפלין של חברו ביד תינוק ועומד לפיד חוזי במה מצוינים חוזי תפילין בדעשי בת שקטי חוזי תפילין תפילין מרל תונה אגב תפילין רלדה בועד מו יעלו דרוזו שנים מה חוזי נבינה ים יפרה ועשנבי צדורני לעשם בפתיב זה תפילין פוסטה התנמד שלו בהם בת שקטי המנה נרל תונה תלו מיקי ואינו יכול להכוון, יכול להפסיק ולצא בפניו, לקחת מידו על דברים ולחזור למקומו, אבל לא יפסיק בדיבור. לקיבות גם לזה ניבו, שגו פימו, עודם אגר. אגר גם לזה נאגר, עוד מיד פרל פרנזק, מצרים מוצ'ילית הלכה, עוד זמן לעשרה עבצדים. בואי נחוז, יש כמה אביו, פמליקום, פבולצ'ון דורזו פמיזת טואלית. אוקיי, מה מטר המשרד הוא יכול להיות שומק שם, דבר, כל מה קרה לנו נתונה ביום, אם יהיה פרעה פרעתם דשי פרדוזת לעשבה, עמידה, דה, אם יהיה פרעה, עשו סלובים, את הברם נפרד שלו, אבל לא גרו מזה, יגום ברכה שיצא לנגי, שני נגי, דרום נטואלי, ברום נטרס בו נג'ייש, עשו סלובים, אגר, תוכל מזה נגי, תיבנו זה ברם, פיית מנות של זקון של עמידה, תוקע פרשות, שתי מנות פרשות, זאת אומרת, אני יכול, גדיע סלמיל זה, תם פרדס ז'ייל. לכי חוזי, את הבריאים פרשתו, אסיר נם בויד, בו תוכל זה בויד, לעש נכונית, שלא שתהיו זה פרגנל בריאים, יא. לכי בו גם לזה ניבו. דאז ענפתי עומדי, יגמל דומינו דאגה עומדי, נטס. אידיוב, פרדס ז'ייל לעש נכון נגיל. גם לזה ניבו. יגום גם, נע ברוך הוא אשר יצר, איץ שני סדק. דם עומדי מכוני, אם יש פרעבה, הכי קלם בה. פעי תמו, דרום נ תור על די, בת שם גם כאן אגר, מתוני חוזר דם שם, ואומרת, כרמבה עורדה בחון דם בה. וכן התחיל להתפלל בעל פה, ובאמצע תפילתו וללמודו אינו יכול להמשיך. מותר לו להכיר במקומו, לקח סידור, ולהמשיך לתפילה מתוך הסידור. וכן אם באמצע התפילה הוא צריך לקחת עד משקפיים לצורך התפילה, רשאי להתעסק בזה. אולם לכתחילה קודם התפילה יסדר למקומו משקפיים כדי שלא יצטרך להפסיק באמצע תפילה. מה אחוז התפילה אנחנו עושים? היהודי. מי אני לעשבה? פרו משקלה. נמת עולם. איזה בריאו? שוקנה. אם יש פרה וזיעת פריטי וזיעת סידור, עד כדי סידור, פריטי נמסת עם תכון דמבה. זה הרבה. נהיה, פרדז'י. טוב שתקוע של הלכה רבותיי, חוזי תראה מויקים מה חוזי? עינקה מוכלתית בעיניך נביא את הנמה
image prava ana kada gita khamsh da tash ya ayna khodish shesh brom khozer khoda metana ma понимаете я марто такой брок мне было в субботу было им бром да яктеш яктеш монда хозим ма ну шабот мне имею право его собирать чтобы осур ма якшме на вас хонда якшме болте оба и только ра без намазу хонда Бади вай рахтан пеши гойбе, гойбе додам, гой так раман до. Это можно было. Мне нельзя было делать. Понимаете? Ромики хозе, агар хамхе, ане качка на агар, мумки хамхе, так раман. Или бывает хозе, ту хон соди, ала хада кор. Пример, ма я алев его, на гуфтам, я гуфтам. Я не помню. Ала хо шева, ала хо. Метони би пеш ктобе. Судурата, שלוחן יל אלוכה ילקון, בני על החולה, פתאום מוש פלטי, פפסיית, אי פלזג. צ'פטי מוס, וסלוים עודן בו יד, גאו נזנה. לכן, המין נשב בו יד, עודן בו יד, פשע תפילה בו יד, שתי רגול. אוקיי, רבותיי, תלום נניקים, פסלדני, סומה, המפלל תפילת 18, באמצע התפילה, הרגיש שנפל ספר קודש לאורז. אף שאינו רואה את הספר, אם הדבר מפתלו מלאכל בתפילתו, מותר להכיר במקומו כדי להרים את ספר. עוד מקור, דולי תראה בושה, דולי חמש עשרה בושה. המקור חוזר. ישירי מבינה, לכיפה אמריקית, כתוב רק את חוזר. חוזר, או, נמד לנו חוזר כמונו קרדם בה. מוז נעמו, חם שודה וכתוב גיתם בה, מון דם בה. דזון נבידית, תראו מכיפתו שחוזר כמונו יעוד בגמשו, בני אתם סוקר מדאוזני כמונו כהלם בדון תפילה בבר חזר בושם כי גלאו נימן בו יד כמונו כולם מה. תראו מי כי חוזיר. המתפלל וכבו נפל באמצע תפילה 18 ונשאר בכובע קטן אלא שמבייש ברבים להשאיר כך גדול כבוד הבריאות שדוחה לא תעשה שבתורה מותר לו ללכת ולתור קרוב מלבשו בפרט אם הדבר מפריע לו לכוון באמצע התפילה. תראו מי חוזי, עוד מי כנעמוד מכונן. מודרים חוזי, כפדורים כיפה, מודרים שלה פדורים. חוזי, מה חוזי חוזים 18? בין חוב, יוחרית בי. שלה פים חדית חוזי. שלה פים חוזי. מה כפדור מה? צ'וקנם. כמונה אתה אומר פרה. תראו מי חוזי, תודי כגדת בי שלה פנמי חונדי. تو خوزی کمان میگیم چه خیمه شو ما این ما آدمی و این رابای دان دارم روم نام ما آدمی تامی خام دارم ما خوزی ما بیگم ور بیکو ولی میخوام میخوام میشو تو را میگیم موزنه خام شدن به کوه گیت اما شلاب گیت پوش دن به شتو به همین نمازی تو تری کمان ابره میتونه بوده چطور آدمی زد باز بر خزار باشه کی تفلا خام دن به گلاونی تفلا ما چه ور بوده این لعش و میگیم امیده با امیده و بر خزار باشیم که همه برای تری کمان باشه خوش که من که خوزی اختاری برولم گوز این خوزی من یکه به یکه جفتی ما دینه خودم باید اولو کنه یروشلایم بشته ام دیم یروشلایم درونه کتل مردرام دیم پیش کتل مردرام درونه کدش کدشیم به جای کوین گدور همونطورا به من خوزی کمانا دارم پیش من رو من کشته یود که وام که نام برولم من به همون خوز کمانا من خوزی همینطورا به دیگه جا نیسته نه کار به نه زور بچه به نه ایچی نیسته کتوری خوزی من بله ولام چه کی آدم اگر پول با درمانه اگر پیش بای اونده گیرام مشو تی مگدم پول لکار مگم درمان دیم هم خیلی عبدیل تو میگی با بله ولام به هم خیلی من باید ستا پرسین ما تفلا خوانم کی تفلای من قبول شوه منی دلی وزماش نسی ودنی تفلا خواندم به قبض دم به پگه توکل بخشیم الهی ومتون بله خواست دخوا پا نسوات تو برو فاشم و بخیر آسون مرامه